תראה כמה אנשים יש במשחק של המקלדת, בוא נראה. צ'אט, כמה אנשים יש במשחק של המקלדת עכשיו? אגב, חיים גם מכיר למשחק הזה. 5.1 מיליון שחקנים? מה? יש איבנט, אחי! 5.1 מיליון שחקנים במשחק של המקלדת? צ'אט, יש כרגע איבנט, אחי, רגע, נחמן, שנייה. יש כרגע איבנט במשחק של המקלדות, ומשחקים בו עכשיו 5.1 מיליון שחקנים ברובלוקס. זה שבר את הסטיל לבריינרוד, וזה שבר הכל. מה כל כך מיוחד בזה? אני חייב להיכנס, צ'אט. אחי, אתם משחקים בזה? בוא ניכנס. מה מיוחד בזה, צ'אט? למה 5.1 מיליון שחקנים, צ'אט? מה? אוקיי, יש איבנט? מה זה? יש איבנט, אחי. אוקיי, אבל מה זה האיבנט הזה? מה אני אמור לעשות כאילו? זה מלא לבלים נראה לי. אוקיי, אני רואה, אני בלבל 68, אחי. יואו, מה זה? תראה את הלבלים. מה זה, רסוס? מה זה הדבר הזה? אני לא יודע, אחי, איך אני עולה כזה הרבה לבלים? מה הולך פה, אחי? אין לי מושג, אחי, מה זה הכדורים האלה? מה זה הכדורים האלה? אחי. מה קורה פה? אחי, מה זה? אני לא מצליח להבין מה כל כך מיוחד במשחק. מה הופך את המשחק הזה לכזה פופולרי? אוקיי, סטייג' 1. מה זה, אחי? מה יש פה? תראה כמה לבלים אני עולה, אחי, תראה כמה לבלים. זה בוטים. מה זה? שיו, אחי. אומייגאד, צ'אט, מה כל כך מיוחד במשחק הזה, אחי, שכולם משחקים בו? וואי, איזה מהיר אני גם, אחי. 5.1 מיליון שחקנים זה מוגזם, אחי. 5.1 מיליון זה מוגזם מאוד. רגע. לא, נתחיל לקדם אותך במשחק, זה למה אנשים עכשיו משחקים. מה זה, אחי? תראה, אני לא נופל, אחי, אני לא נופל. מה זה, תראה? סייב זון? מה זה הסייב זון, אחי? תראה איפה אני. אוקיי? מה זה הדבר הזה? מה קורה כאן? אין לי מושג, אחי, מה זה, צ'אט? סטייג' 3? רגע, אחי, צ'אט, מה זה הדבר הזה? סטייג' 1? סטייג' 2? אחי, איך אני שומר את המקום שלי? איך אני עושה צ'ק פוינט? לא, אי אפשר. אין צ'ק פוינט, זה כאילו אם אתה מת חוזר עד להתחלה? זה כל הקטע. אוקיי. רגע. מה זה, אחי? צ'אט, למה יש כאן 5.1 מיליון שחקנים שיכול להסביר לי? באמת אולי אני מפספס משהו, חיים, אולי אני מפספס משהו שאני לא מבין, אחי. זה כהן. אחי, אני אומר לך שכל היוטיובים עושים, יוטיובים? כל יוטיוברים, סליחה. עושים אחי, אבל לייבים על זה. איך משחקים בזה? למה אני מת כל רגע, אחי? תתחיל לרוץ. כהן. אחי, תתחיל לרוץ. זה כהן. אבל למה אני לוחץ על הצהוב הזה? תתחיל לרוץ ויהיה טוב, אחי. אחי, אני לוחץ על הצהוב הזה ואני מת, אני לא מבין מה זה, אחי. מה זה? אתה עובד לך ניצחונות, מה זה אתה מת? אני מת כל פעם, אני חוזר להתחלה. כי אתה מקבל ניצחונות וחוזר להתחלה. היי, אוקיי. סבא, עליתי למעלה. למה אני חוזר להתחלה? מה זה הדבר הזה, אחי? מה אמורים לעשות פה? רגע, אחי. צ'אט, מה זה? מה, נחמן, מה המטרה של זה, אחי? יציץ, הכל פה זה בוטים, לא תחתונים. מה זה ההליכון הסגול הזה? יש פה הליכון סגול, מה זה? זה סבא חיים, אוהב בנות, אחי. הוא הביא לנו סגול. שואו, תראה כמה מהירות אני עולה. אחי, כשתראו כמה מהירות אני עולה על ההליכון. יואו! אתה עולה 140,000, אחי. מה זה? תראו מה זה. מה זה הדבר הזה, אחי? מה זה הדבר הזה? תראה, אני הולך על ההליכון הסגול, מה זה? שוב! מה זה? צ'אט, כמה אנשים מחוברים עכשיו למשחק הזה, צ'אט? 5 מיליון, אחי. כמה אנשים מחוברים עכשיו למשחק? כמה אנשים מחוברים, צ'אט? 5 מיליון. 5 מיליון שחקנים? של מדינת ישראל, אחי. מה? מטורף. אומייגאד, אחי. אוקיי. רגע, וואי. מה זה? וואי, 125, 124. וואי. אחי. צ'אט! 48, אוקיי. אחי, למה אני 125? למה אני לבל 125, צ'אט? מישהו משחק גם בתוך האיבנט עכשיו? מישהו גם בתוך זה, צ'אט? אני בתוך האיבנט. אתה משחק עכשיו בתוך האיבנט? מה זה? אני בתוך האיבנט, מה יש לך? שוואו! למה אני תרנגולת, אחי? למה אני תרנגול? מה? צ'אט, מי בתוך האיבנט גם? שיכתוב אני, אחי. למה אנחנו תרנגול? מה זה? בוא נתראה כמה אנחנו מקבלים. מה? פקה. מה זה? מה זה? מה זה החרא הזה, צ'אט?
מה זה הדבר הזה, אחי? למה אני בתרנגולת, אחי? למה אני תרנגולת, אחי? צ'אט, גם אתם תרנגולת? תעשה ריברטים, תעשה ריברטים. איך עושים ריברטים? איך עושים ריברטים? יש לך בצד שמאל. אוקיי, ריברט. עשיתי ריברט, אחי. אוקיי. שואו, תראה איך אני טס. מה זה? וואי. עוד ריברט. וואי. תראה איזה בלגן. מה זה? תראה איזה בלגן. יש עוד עולם, בואו נעבור עולם. אחי, מה זה? לאן הולכים? איך עוברים עולם? מה זה עולם 2? אתה צריך להיות level 120 בשביל לעבור עולם. אחי, אני לא מבין מה זה צ'אט. אני לבל עכשיו 109, רגע, לעשות ריברטים? כן. תעשה ריברטים, אחי. אוקיי, רגע. שוב, עבור לעולם 2. לעבור לעולם 2? מה יש בעולם 2, אחי? מה זה? יש פה אדמין ספיד, אחי, 900 רובקס. רגע, לאן לעבור? עברתי עולם. איך עוברים? עברתי עולם, אחי. לוחץ אי, אתה הולך ועובר עולם. לאיזה אחד? אני לא לבל 120, אחי, אבל אני לא לבל 120, רגע. אתה צריך להגיע. אני לא לבל 120. יואו! צ'אט, תראו איך זה טס, אחי. צ'אט. וואי, אחי. מה זה הדבר הזה, אחי? מה זה? אומייגאד. צ'אט, מי בתוך האיבנט שיר תורני? אני גם לא יודע למה אני תרנגול. צ'אט, מי בתוך האיבנט שיר תורני בצ'אט, אחי? מה זה אמור להיות? צ'אט? אומייגאד, אחי. יש בזה כמעט 10 מיליון שחקנים עכשיו, צ'אט, כמעט 10 מיליון שחקנים. זה האיבנט בין הכי גדולים שהיו אי פעם ברובלוקס. מה אני רואה, אחי? אוקיי, לבל 122. שבת הסטיל, אחי. רגע, אחי. לבל 100, אוקיי, הלכתי לעולם 2, אחי. צ'אט, המשחק הזה שבר את הסטיל לבריינוט, ריסק את הסטיל לבריינוט, פשוט שבר אותו, אחי. מה אמורים לעשות? אוקיי, מה זה, אחי? מה אני אמור לעשות? לא יודע, עכשיו יש כאילו עוד עולם. אוקיי. למה יש פה תרנגול מסתובב, אחי, ומלא הליכונים? מה אני אמור לעשות פה, צ'אט? אומייגאד, אחי. מה זה, צ'אט? שואו, תראה איזה בלגן. מה זה, יש פה מלא הליכונים פרטיים? מה זה הליכונים פרטיים האלה, צ'אט? זה עולה רובקס. יואו! רובלוקס is having לאגינג. הם אומרים שהם עושים לאגינג בתוך רובלוקס עצמו, אחי. וואי, פעם סמי היה את זה. וואו. צ'אט מטורף, אחי, צ'אט מטורף. עוד מעט איזה האיבנט, איבנט, אחי. צ'אט. איזה איבנט משוגע, צ'אט. וואו. חייב להגיד שזה אחד האיבנטים הכי משוגעים שהייתי בו, צ'אט. צ'אט, אתם משחקים בזה עכשיו, אבל? או שאתם לא משחקים בזה? זה? מה אתה אומר? זה משחק. אני לא מבין למה... מה זה הדבר הזה, אחי? 5 מיליון אנשים. אחי, אני גם לא מבין מה זה, צ'אט. למה יש לזה 5 מיליון שחקנים, אחי? נכון, זה בוטים. מה זה הפיצה הזאת, אחי? למה כולם צועקים פיצה? מה זה? צ'אט, יש מישהו בעולם שעושה על זה לייב עכשיו? איך קוראים למשחק הזה? קיבורד משהו. לייב קיבורד משהו, כן. קיבורד ככה? קיבורד אסקייפ. אסקייפ? קיבורד? ככה אתה קורא לזה קיבורד? בוא נראה. קיבורד אסקייפ. אני לא מכיר קיבורד את זה. אסקייפ? שואו, תראה שאנשים בלייב על זה, אחי. מה? בוא, אני לא ידעתי, אחי. לא ידעתי שזה ככה פופולרי, צ'אט. מי ידע שזה ככה? אחי, לפני שעה 1,000,000 צפיות, אחי. מה אני רואה, צ'אט? אחי, מה זה הדבר הזה, אחי? 5 מיליון. תקשיב, בסטיל שהתחיל היה 5 מיליון, אחי. וואו. לא. וואו, יש אחי. לך היה 20 ומשהו מיליון שחקנים. תקשיב, זה מטורף. אחי, אני לא יודע למה, אבל... מה יש בזה שזה כל כך מטורף, אחי? יש מי שעושה לייבים של זה שיש לו 1,000,000 צפיות על כל לייב, אחי. איך? מה? מה זה, צ'אט? אל אברהם, אחי. אל אברהם משחק בזה עכשיו? לא יודע אם הוא משחק, לא, עכשיו אתה זה, אבל הוא משחק בזה כל הזמן. צ'אט, מה מיוחד במשחק הזה, אחי? מה מיוחד בזה? מה הקטע באמת בזה, אחי? לרוץ על מקלדת? אני לא הבנתי, אחי. אני גם לא מבין את האייפ, אחי, אני לא מבין על מה האייפ, צ'אט. לא הבנתי כלום, אחי, על מה האייפ. צ'אט, שימו לייק, תירשמו לערוץ, אחי. אוקיי, בואו נראה צ'אט, let's go. אנחנו פשוט רצים בהליכון כן, אני פשוט רץ בהליכון, אחי, אבל
אני גם לא כזה מהיר, למה אני לא כזה מהיר, אחי? כי עברנו עולם, עכשיו זה צריך להיות... אתה צריך להיות יותר... צריך להיות יותר מהירים כאילו? אבל לעשות ריברטים כאילו? צריך לעשות ריברטים או לא? ברור. אוקיי, סבבה, הבנתי. צ'אט, שימו לייק ללייב, אחי. איך קוראים למשחק מרבואים? איך קוראים לו? מגה קמיליון, משהו כזה. איך קוראים לזה? מגה קמילה. קמיליאן. מגה קמיליאן. צ'אט, שימו לייק, תירשמו לערוץ, אחי. כל מי שכאן בלייב, W בצ'אט. תקשיבו, המשחק הזה פשוט שבר כל סעיף שרי, אחי. צ'אט, כל סעיף שרי. אנחנו רצים על הליכון. אחי, אנחנו רצים על הליכון במשחק שיש בו עכשיו 6 מיליון שחקנים. צ'אט, זה מטורף, אחי. אוקיי, אין לי מושג על מה האייפ. צ'אט, אני ניסיתי להבין את האיבנט הזה, אין לי מושג למה כל כך הרבה אנשים משחקים במשחק הזה. אם גם אתם משחקים במשחק הזה של לרוץ אחרי המקלדת, של לרוץ על המקלדת, תגיבו כאן למטה בתגובות שאתם משחקים בזה ולמה אתם משחקים בזה, מה כל כך כיף בזה. וואלה אחי, המשחק הזה מטורף. תבין, אני עכשיו רגע יוצא מהאיבנט ותסתכל. יש עכשיו בתוך המשחק הזה, צ'אט, אני לא צורק, יש בתוך המשחק הזה עכשיו 4.7 מיליון שחקנים. זה מטורף! ותוך כדי מתחיל עכשיו איבנט בסטיל בריינרוד, והסטיל על 900,000 לעומת, צ'אט, תקשיבו, הסטיל על כמעט מיליון שחקנים לעומת המשחק של המקלדות שהוא כבר על 5 מיליון שחקנים. זה מטורף. זה כהן. זה מטורף. זה כהן. כן, רסוס. מה? מה רסוס, אחי? לא רסוס, נחמן. כן, נחמן, כן, נחמן. אני נכנס משתם משתמשים בשרת שלך, כנס. אומייגאד, אחי. רסוס, שלח לנו את הקישור השרת שלי בסטיל. אני בשרת שלך, אני בשרת. אחי, אני מנסה להבין אבל מה אמורים לעשות במשחק הזה, אחי. אני לא מצליח ללכת על המסלול. דקוין, אני מוכן פה עם הג'ון פורק היפה שלי, אתם. כן? וואי. אוקיי. אחי, למה אני מת כל רגע? כן, אני שומע נחמן? אין לך מספיק מהירות. שומע, אתה רוצה את הג'ון פורק הזה? את הג'ון פורק שלך? אחי, אם אתה רוצה את הג'ון פורק, בוא נעשה... איך קוראים לזה, נו? סקר. צ'אט, אתם רוצים שאני אקבל את הג'ון פורק? אחי, אולי נחלק את הג'ון פורק לצ'אט, נחמן. אמרתי, אבל אחי, בסקר. צ'אט, מישהו בלייב רוצה ג'ון פורק? אחי, תקשיב, אני לא יודע, נחמן. אני כל רגע מת במשחק הזה. אין, אני לא יודע לשחק בזה, אחי. איך משחקים בזה? דקוין, בוא לסטיל, אחי, כיף בסטיל, בוא. אחי, למה אני מת כל רגע? בוא לסטיל! אני בא לסטיל, אומייגאד! אחי, אני לא יכול לשחק בזה, אי אפשר לשחק. דקוין, תקיים את הבן אדם שעפר. אין, אחי, אי אפשר לשחק, איך אתם משחקים בזה, צ'אט? אחי, זה קשה, אחי. אחי, אני לא מבין מה צריך לעשות, צ'אט, מה אני עושה לא בסדר? אוקיי. סבבה. יופי. לפה. יופי. אחי, מה אמורים לעשות, צ'אט? אוקיי. דקוין, אתה מבוגר. דקוין, אתה מבוגר מדי, כמו חיים, יאללה, בוא לסטיל. וואי. יש לך עידן. אבל, אני לא יכול נחמן. לשחק, אחי, אני פשוט כזה גרוע בזה. שאתם משחקים בזה. דקוין, יצא משהו חדש. אין, אחי, אני לא מצליח לעבור את השלב הראשון, אתה בא לדבר איתי? מה? או ריינינג טאקוס. ריינינג טאקו. ריינינג טאקו זה לא של הסטיל? זה של הסטיל, אחי, אבל יש ריינינג טאקוס, אחי. שמע, אחי, תקשיב, אני לא מצליח לעבור את רמה 3. דקוין, סמי חזר לאיבנטים. סמי חזר לאיבנטים ואני לא מצליח לעבור את סטייג' 3 במשחק הזה. אין, מה זה? איך משחקים מזה? דקוין, זה הולך להיות האיבנט המטורף עכשיו, האיבנט שהוא עבד עליו? נראה לי שכן. כבר היה נחמן. ים עלי. יאללה, פאקינג שקט, יא מבוגר! חיים יא מבוגר, שקט, חיים יא מבוגר. ים. חיים שקט יא מבוגר, אסור לדבר יא מבוגר. חבד! סתום את הפה! חבד! תראה אותך עם מוקר סבא, אחי, הולך לרוב. יואו, חיים, תספר תמונה. סליחה, אני מבוגר, אין לי פנים, אני לא יכול. יואו! יאללה, אחי, תראה אותך לקצה גלגלים. לא, תכבד! נחמן, תכבד! נחמן, מה זה הדיבור הזה? נחמן! נחמן, אני תכבד! אוהב איתך, תהיה בשקט. נחמן! תכבד את סבא חיים. רגע. וואי, אוקיי, הצלחתי לעבור. הצלחתי לעבור. אחי, הצלחתי לעבור, מבטיח. יש! דקוין, לא! אין לי כוח, אחי, פרשתי, אחי. אדמין אביוז בעוד 10 דקות מתחיל. למה הוא מעריך את זה, אחי? למה? מה?
למה הוא אחי? יעשה את זה, דקון יעשה את זה עוד שעה. אתה יודע למה, אני אגיד לך למה אחי, בדוק. למה? לא. בגלל האיבנט של המקלדת אחי. נראה לי יש לו שם שכן, הרבה נראה לי שחקנים. שכן, נראה לי שכן. מתי? הוא מעריך את זה בגלל האיבנט של המקלדת, צ'אט. מה קורה באיבנט של המקלדת? אחי, 3 מיליון שחקנים במקלדת. צ'אט, 3 מיליון שחקנים במקלדת, אחי. מישהו משחק בזה מהלייב? צ'אט, מישהו מהלייב משחק במקלדת עכשיו? אומייגאד, אחי, תקשיב, אני לא מבין מה אמורים לעשות פה. צ'אט, כנסו רגע לערוץ וואטסאפ. אחי, תקשיב, זה אחד הקשים, אני לא צוחק שזה... אין, אני לא שולט במהירות, אחי. איך שולטים במהירות הזאת, צ'אט? אוקיי. רצוס, יש קוד רצוס, אתה חייב לקוד, לא ראיתי לקוד עם הספקים. זה כבר. לקחו. צ'אט, איזה קשה זה, אני לא יכול... וואי, עידן, תשתפר. אין, אחי, אני לא מצליח, אחי, זה קשה. אתה גרוע. שמע, אני לא יודע מה לעשות, באמת שאני לא יודע מה לעשות. אוקיי. מה? דקון, אתה אוהב חיים? לא. אתה דלוק עליו? למה ברור. עובד? צ'אט, האיבנט הזה מטורף, אחי, חייב להגיד שהאיבנט הזה אחד המטורפים. דקון, יצא לישראלי סטרוברי אלפנט. לישראלי יצא סטרוברי אלפנט? נראה לי, כן, יש לו שם של ישראלי. באמת? איפה? נכון. ג'ני, וואט דה פאק, ג'ני 7. אוקיי. זה באמת שם של ישראלי נחמד? כן? רגע, אחי, רגע, אבל עברתי. נראה לי שבא ממרוקו, אחי. עברתי. הופה, שאני מצליח. צ'אט, W, אני מצליח. אוקיי, ולlet's go לעלות פה למעלה. עליתי פה למעלה. אוקיי. קדימה. נגמר שם כבר איבנט. אוקיי. צ'אט, אני מצליח, צ'אט. צ'אט, אני לא, מצליח. הוא מתחיל. רגע. יש! הצלחתי. אומייגאד, זאת ממני דובי. זאת ממני דובי משוגע. דקון, יש. אתה ראית שיש משחק חדש, שיש בו עכשיו 500,000 אנשים? רגע, לא. אני מנסה לעבור את זה. מה אמורים לעשות פה צ'אט? לאן אמורים פה לקפוץ? אוקיי, דקון, סבבה. ראית שמשחק הזה יצא לפני שבועיים וכבר זיכו בביליון? לא! צ'אט, איזה קשה זה, אחי. צ'אט, למה זה כזה קשה? למה? אחי, עד איזה לבל הגעתם בזה? עד איזה לבל הגעתם בזה, צ'אט? עד איזה לבל? מרגיש לי שאני מטורף, כאילו שאני מצליח להגיע ללבל כזה גדול, צ'אט. עד איזה לבל אתם הגעתם, צ'אט? עד איזה לבל הגעתם? יאללה ביי דקון. מה ביי, נחמן? אתה לא מקשיב, אחי, אתה לא מכבד. אבל איך? לא התחיל האיבנט. לא, אבל יש משחק שמשחקים בו עכשיו 500,000 אנשים בתוך שבועיים שיחקו בו ביליון. איך קוראים לו? גורגרדן 2. גורי גרדן 2? תבדוק ותראה. כמה שחקנים יש בו? 475,000 ברוביל איבנט. מתי? עכשיו? עכשיו, כן. כשאתם משחקים בגורי גרדן? זה הדקון, זה המשחק בין הפופולריים עכשיו. הוא יצא ב5/21, 2026, והוא מטורף המשחק הזה, יצא לפני איזה חודש. אבל רגע, הוא יותר טוב מהסטיל? לא, הוא לא משחק, זה כמו גורגרדן, כמו גורגרדן הרגיל, פשוט בשדרוגים קצת. אוקיי, נחמן, אני פשוט רוצה לבכות שאני לא מצליח לעבור. אתה לאיזה לוחם סטייג' דיבור. הצלחתם להגיע? לאיזה סטייג'? דקון, תקלל את רצוס, אחי, זה עוזר. רגע, אחי. לאיזה סטייג' הצלחתם להגיע? אוקיי. רגע. אוקיי. מלא אוג'ים. לאיזה סטייג' הצלחתם להגיע? מה? אין, גם אפשר ללחוץ על זה, למה אפשר ללחוץ על זה, אחי? צ'אט, זה לא אפשרי! צ'אט, אז זה לא... לאיזה סטייק הצלחתם להגיע? מישהו צריך להגיע עד הסוף, אף אחד בעולם לא יצליח להגיע נראה לי עד הסוף. אין סיכוי שיש מישהו בלייב שצריך להגיע לסוף. דקון, אני הצלחתי. דקון. רגע, נחמן, אחי, זה כזה קשה. אין, אחי, אני לא יכול. זה לא אפשרי, צ'אט, זה לא אפשרי. אתם משקרים, אין סיכוי שהצלחתם להגיע לסוף. אין, לא הצלחתם בחיים להגיע לסוף, צ'אט.
בחיים לא הצלחתם להגיע לסוף, זה לא הגיוני. או שאתה גרוע. אין, אני לא יודע מה זה. אין, מה זה? למה אתה באמת בדעת סוד? יואו! שאני פשוט גרוע בזה או שזה קשה? ככה, אני לא קטין, לא קטין. לא קטין? לא קטין. לא קטין? לא קטין, צ'אט. צ'אט, זה שלי. מה, אתה במקלדת? כאילו, אחי, לא הבנתי. כן, כן, זה שלי, לא נפסל, לא נפסל, לא נפסל. הוא באמת לא מתעצבן, נפסל! למה? זה לא כל כך קשה. אוקיי, איג'י, אתה באת לעצבן אותו. אוקיי. מה? דקוין, אתה רוצה חברה? זו שאלה רע. רצוס, יש לי משהו לספר לך אחר כך. רצוס, תענה לי אחר כך בפרטי, יש לי מה לספר לך. כן. אוקיי. צ'אט, למה זה כזה קשה? אלפי, עכשיו את הריסטארט. אוקיי. רגע. זה הכניס אותי לפאבליק? צ'אט, אני גרוע או שזה פשוט קשה? רגע. צ'אט, זה קשה או שאני פשוט גרוע? לא! אין אחי, זה לא אפשרי. משחק פשוט לא אפשרי אחי. לא אפשרי לשחק בזה אחי. לא אפשרי לשחק בזה! דקוין, אתה בסדר? אתה רוצה כדור הרגעה? אחי, אז מבטיח לך שזה אחד המשחקים הכי קשים שיחקתי בהם בחיים! דקוין, אתה רוצה כדור הרגעה? אחי, זה קשה לעבור את לבל 5 אחי. אשכרה לא כל כך קשה. זה קשה ברמות אחי. יאללה. הלאה. סע. יופי. סטייג' 9. אוקיי. מה? דקוין, יצא לי מישהו ג'אמפ פורק. יצא לי מישהו גרס, תעשה עוד ג'אמפ פורק. צ'אט, אני גרוע או שזה באמת קשה? מה? אוקיי. סע. רוצה לאף ישראלי, אחי. סע. אוקיי. סע. רוץ. רוץ, הלאה, סע, יס. סע, יופי. מה? גם כל פעם אותו מקום אני נופל, אחי. אנלאקי. אוקיי, רגע. סבבה. לשם, סע. יופי, נוסע, מרביץ. צ'אט, אחי, זה קשה או שאני גרוע? צ'אט, זה קשה? אני באמת שואל אם זה קשה, אחי. מה זה? לא רוצה לשחק בזה יותר.